אנחנו ממשיכים לעניין הבא. הממשלה ממשיכה לקדם את החקיקה המשפטית בשורה של חוקים שנויים במחלוקת. הממשלה טוענת שזוהי מהותה של משילות. המבקרים טוענים שמדובר בחוקים שנועדו להחליש את עצמאות גורמי המקצוע בניהול המדינה, תוך הגברת כוח הדרג הפוליטי. כן, החוק האחרון במוקד שלנו היום, הצעת חוק עצמאות היועץ המשפטי של משרד ממשלתי, המעמד שלו, הסמכויות שלו. איתנו בעניין הזה הוא חבר הכנסת אביחי בוארון מהליכוד, הוא מצטרף אלינו, לצידו חבר הכנסת נאור שירי מיש עתיד. שלום לשניכם. שלום חברים. חבר הכנסת בוארון הוא יוזם החוק כמובן, ואנחנו נתחיל בדיון יחד איתכם, חברי הכנסת. ראשית אליך, חבר הכנסת בוארון, בחוות הדעת של הייעוץ המשפטי שמתנגד נחרצות לחוק הזה שאתה הצעת, נכתב שהוא זאב באור של כבש. אבל האמת שאני לא בטוחה שאני מסכימה, אני לא חושבת שיש כאן ניסיון להתחפש ולהסוות. נכון, המטרה היא להפחית עד כדי עיון בהשפעה של היועץ המשפטי לממשלה על היועצים המשפטיים של משרדי הממשלה, תוך הגברת ההשפעה של הגורם הפוליטי, במקרה הזה המנכ"ל, מנכ"ל המשרד, הוא יהיה בעצם האמון על היועץ המשפטי של המשרד. לא כל כך נכון, עדי, אני מתנצל. זה או זאב באור זאב או כבש באור של כבש, אבל זה מה שזה. מה זה אומר? נכון להיום, מ-98 בעצם, מדוח ועדת שמגר, נוצרה היררכיה. לראשונה בייעוץ המשפטי לממשלה, כשהיועצת המשפטית או היועץ המשפטי לממשלה עומד בראש הפירמידה, הוא סוג של מקביל לראש הממשלה או לממשלה כולה, וממנו משתרשרת סמכות לכל היועצים המשפטיים במשרדים הממשלתיים. מה שקורה זה שבעצם נוצר מנגנון של מעין ממשלת צללים, זאת אומרת, יש את הממשלה הנבחרת, ויש ממשל של משפטנים, שיד אחת או שכל אחד או תפיסה אחת, ברצונם מאפשרים לעשות דברים, וברצונם לא מאפשרים לעשות דברים, ובדרך כלל, כמו שאנחנו רואים בשנים האחרונות, יותר לא מאפשרים לעשות דברים, יותר אומרים מה לא מאשר איך כן. התפקיד של יועץ משפטי, וזה כעורך דין אני אומר, זה לא לומר מה לא לעשות, זה לומר איך כן ללכת ולשרת את המדיניות שבשמה נבחר, הדרג שנבחר, בין אם זה ימין ובין אם זה שמאל. ופה נכנס התיקון הזה. מה התיקון הזה אומר? היועץ המשפטי של המשרד הממשלתי, בין אם זה משרד החינוך או משרד החקלאות או כל משרד שלו יהיה, יש לו ספציפיקציה מיוחדת למשרד שלו, לא לחינם, הוא יועץ משפטי בתחום סמכותו, במשרד הספציפי. ככזה דעתו גוברת על דעת היועץ, לא בדיוק גוברת, אבל היא עצמאית ונפרדת. ומה התיקון שביחס לדברייך? אמרת לפני כן שהוא כפוף למנכ"ל, הוא ממש לא כפוף למנכ"ל. מנהלית הוא כפוף למנכ"ל, משפטית הוא עצמאי לחלוטין. הוא לא כפוף, לא לשר, לא למנכ"ל, הוא כפוף רק לעצמו, הוא גם לא כפוף, וזה החידוש של החוק, ליועץ המשפטי לממשלה. הוא עצמאי בעצם כמו שהיה עד שנת 98. זה החידוש פה. אני מחדד את העניין הזה, כי כולם רצים ואומרים, איפה פה הקאץ'? הקאץ' הוא כאילו להכפיף את הייעוץ המשפטי לדרג הנבחר. ממש לא. הוא עדיין שומר סף, אבל יש לו את העצמאות לומר את דעתו. אני אחדד עוד חידוד ברשותכם ובזה אסיים. כשיש ויכוח בין שני משרדים ממשלתיים שעושים איזשהו שיתוף פעולה, ושני היועצים המשפטיים רבים ביניהם במרכאות מה הדעה הנכונה או מה העמדה המשפטית הנכונה, או אז הם יעלו ליועץ המשפטי לממשלה שיכריע ביניהם. יש פה בעצם שלושה גופים. יש פה את משרד ראש הממשלה, יש פה את המשרדים הממשלתיים, ויש פה את הממשלה כולה. וכאן נכנס התפקיד של היועץ המשפטי לממשלה, הוא מייצג את הממשלה כולה. חבר הכנסת נאור שירי, אז אולי באמת מהלך נכון, ראוי, שבסופו של דבר נועד לאזן בין הדברים. כן, ההצעה מגיעה בחלל ריק, באמת שאין לנו שום קונוטציה למה שקורה, ואין שום כוח בין הממשלה לייעוץ המשפטי או ליועצת המשפטית, זה פשוט המשנה של המחוקק, או במקרה הזה יושב לידי פה חבר הכנסת בוארון, אבל המשנה מזה שנים. אז אני רוצה רק לתקן ולהעמיד את העובדות על דיוקן. יש בעיה מסוימת בממשלה הנוכחית, שכל הצלחה מסוימת, נגיד באיראן או מול חיזבאללה, או הצלחות כאלה ואחרות, אין שום בעיה עם היועץ המשפטי, וההפך. אנחנו קושרים כתרים מיוחדים רק לדרג המדיני. לכשמתעוררת בעיה בסיוע הומניטרי ובחוק הגיוס וכאלה, אז פתאום יש את הדרג המקצועי, או את הדיפ סטייט, או את הדיפ שטייטל, או את כל הכותרות האחרות שניתנים לזה. אני
רואה בהצעה הזו, ואני חושב שאני לא היחידי, באיזה ניסיון להסיט שוב את הפוקוס אל הדרג הנבחר, ואני אסביר שיש ראש ממשלה או כל שר שבא ואומר, אני לא מתאים לי הייעוץ המשפטי, זה לא כי הייעוץ המשפטי יש לו איזה state of mind מסוים בנוגע לדעה עצמה, אלא יש גם תפקיד לייעוץ המשפטי, ותפקידו הוא קודם כל משרת את הציבור, את אותו ציבור שיושב בבית, וצריך לעמוד על כך שיקיימו את החוק. ולפעמים הממשלה הזו נתקלת בהמון בעיות, שהיא מנסה לעבור על החוק, ואז בייעוץ המשפטי, ומסביר לממשלה, לא, אתם לא יכולים להפר את החוק. עכשיו במסדרונות הכנסת, או בחדרים סביב ועדת חוץ וביטחון, מנסים להמשיך ולהפר את החוק בנוגע לחוק הגיוס. אז בא ייעוץ משפטי ואומרים להם, לא, אתם לא יכולים להפלות את הציבור המשרת, אתם לא יכולים להפלות ולעשות אי שוויון מהותי בחברה הישראלית, ואז יש להם בעיה עם הייעוץ המשפטי, ולכן אנחנו מנסים לעטוף את זה בכל מיני פרפראות, להגיד עכשיו על ועדת שמגר. אני רק רוצה לציין שכל משרות האמון האלה שמנסים לייצר בדרג הציבורי, במשרתי הציבור שנמצאים בעולם הציבורי, מביאים אותנו, למשל, אני אתן דוגמה למשרד התחבורה, שבו הניהול המקצועי או הדרג המקצועי שאישו שם, זה אחד שמנכ"ל משרד התחבורה, שהדבר היחידי שהוא יודע שקשור לתחבורה זה הקו בין תל אביב לבין אילת בנושא הליכודיאדה. בסדר, אבל אז זה ככה ייראה הדרג הציבורי, וככה תיראה גם הייעוץ המשפטי המאפשר שרוצים לעשות פה. כן, אתה מדבר כאן עכשיו כבר על עניין המנכ"לים של המשרדים, זה נושא אחר, אם כי חשוב, אבל אני רוצה שוב לחזור אליך, חבר הכנסת בוארון. ככה ייראה גם הייעוץ המשפטי. זה החשש שלך. בסוף ייעוץ משפטי, אני רק אומר, נכון, ככה ייראה ייעוץ משפטי שבא לרצות אנשים ספציפיים בדרג מדיני. אז אני רוצה... מעבר לקיום האג'נדה, הוא אמור גם לדאוג לשמירה על החוק. אני רוצה ברשותך לפנות שוב לחבר הכנסת בוארון. בהצעת החוק שלך, חבר הכנסת, כתוב, הייעוץ המשפטי, הכוונה במקרה הזה, הייעוץ המשפטי של המשרד, לא של הממשלה, יהיה הגורם הבלעדי המוסמך להנחות את נציגי המדינה בערכאות המשפטיות בכל הנוגע לעמדת המשרד. כך כתוב שם, מובטחת עקביות משפטית ומניעת השפעות חיצוניות על עמדת המשרדים בהליכים משפטיים. עקביות ודאי תהיה, אבל יש כאן איזשהו אבסורד, כשמשתמשים בביטוי השפעה חיצונית, משתמשים בו כלפי מי שמזהם תהליכים דמוקרטיים, חיצוני להליך הדמוקרטי התקין, וזו לא היועצת המשפטית לממשלה, זה דווקא שיקולים פוליטיים. יש כאן איזשהו היפוך שאני לא מצליחה להבין אותו. אז אני אסביר ברשותך, ובואו נתמקד, גם אני אומר לחברי כאן, בסוגיה המשפטית ולא בסוגיות פופוליסטיות של מנכ"לים ושרים וכל מיני כאלה. בואו נדבר לגופו של עניין. אני אתן לכם דוגמה. שר הביטחון איווט ליברמן רצה לסגור את גלי צה"ל. אני חושב שלא היה שר ביטחון, כולל בני גנץ, בשנים האחרונות שלא שקל לסגור את גלי צה"ל. ובא היועץ המשפטי של משרד הביטחון דאז, ואמר שהעמדה הזאת היא עמדה לגיטימית. בא היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, ואמר, לא יקום ולא יהיה על גופתי המתה. זאת סוגיה משפטית, טהורה, מקצועית משפטית, שבה היועץ המשפטי של המשרד הספציפי הוא זה שצריך להכריע לדידי. וכשאני מסתכל על אביחי מנדלבליט, אני חושב ששם הדעה שלו הייתה נגועה בשיקולים לא ענייניים. אבל כשם שאתה אינך מחליט בכל סוגיה. רגע, אבל יש בכיר גם לך, אתה שר, סליחה, אתה חבר כנסת, אולי שר בהמשך, אבל חבריך הם שרים. הם חשובים ויש לדעתם חשיבות, אבל ראש הממשלה בהיררכיה הוא מעליהם. גם במקרה הזה, היועץ המשפטי לממשלה כמוסד, הוא מעל היועצים המשפטיים של המשרדים של הממשלה. זה כל כך הגיוני. למה לפרק? מעבר לזה, זה גם נותן לו את הכוח והסמכות. אני מבין את ההקבלה, אבל מה שקורה כאן, שכל מערך המשפט הופך להיות מאוד מאוד דיכוטומי, כל סוגיה הופך להיות על פי היועץ המשפטי לממשלה, על פיו יישק דבר, וכשיש עמדה משפטית אחרת, היא לא נשמעת, היא מתעיינת. אני אתן לך דוגמה נוספת, שנבין במה אנחנו מדברים. בהצעת חוק שהעברנו עכשיו, בקצרה, הצעת חוק שהעברנו עכשיו בוועדת חינוך, היועץ המשפטי של משרד החינוך סבור א', בא הייעוץ המשפטי של ייעוץ וחקיקה של הממשלה, ואומר, מה פתאום? ב', אין לדבר סוף, אין שום יכולת לשמוע איפכא מסתברא. אני מבינה מה אתה אומר, לגבי האיפכא מסתברא. כן, פשוט אנחנו חייבים... משפט לסיום. פה יש יועצים משפטיים שהם מתמחים בתחום משרדיהם. הם לא כפופים לדרג הנבחר, לא כפופים למנכ"ל המשרד. הם כפופים רק לאמת המקצועית המשפטית שלהם. הם גם לא כפופים לייעוץ המשפטי לממשלה, שממקבל את הממשלה הנבחרת ובעצם לא נותן לה לזוז. אפשר כמובן לדון
נדון על זה. יכול להיות אבל שהסכין שלך חדה מדי לחמאה שמונחת על השולחן, כי יש כאן איזשהו שינוי מאוד קיצוני. לסיום, חבר הכנסת שירי. איזה חמאה, הייעוץ המשפטי. הדבר האחרון שאפשר לומר על הייעוץ המשפטי לממשלה שזה חמאה. אני רק רוצה לסיום לומר, קודם כל, מי שבוחר את הייעוץ המשפטי, גם במשרדים, יש השפעה לגמרי לשרים, יש השפעה לגמרי לממשלה, אז לא נרוקן את זה מתוכן, כמו שהם רוצים לבחור שופטים, כמו שהם רוצים לבחור ערוצי תקשורת, כמו שהם רוצים אקדמיה, וכמו שהם רוצים מבקר המדינה, אותו דבר, בדיוק אותו דבר. זה חלק, רק שנייה, בוארון, זה חלק מאותו מסע ציד כנגד הייעוץ המשפטי לממשלה והעומדת בראשה כיום. זה לא מתחלף עם אביחי מנדלבליט, זה לא השתנה עם גלי בהרב מיארה, זה חלק מאותה קונספציה שרוצה לפרק את כל מי שלא מסכים איתנו, ולהזיז מכל מרחב קבלת ההחלטות את היכולת בכלל לשמוע דעה אחרת, או לעמוד רחמה ליצלן על החוק במדינת ישראל. חבר הכנסת נאור שירי וחבר הכנסת בוארון. לא, הסתיים לנו פשוט הזמן. אנחנו רוצים גם להרחיב בנושא הזה כאן. אנחנו מאוד מודים לכם על זה. תודה רבה, חברי הכנסת בוארון ושירי. תודה, צהריים טובים. צהריים טובים. תודה.